אנחנו אומרים כל תפילה באלוקי נצור, ונפשי כאפר לכל תהיה. ובתפילת ראש השנה ויום כיפורים, אנחנו אומרים, אדם תחילתו באפר, סופו לאפר, משול כחרס הנשבר, וזה אמת. אמת, אדם יש לו כסף. לכמה זמן יש לו כסף? 70 שנה, 80 שנה. בשנים האחרות הוא לא יכול לאכול, כי אסור לו, יש לו כל מיני הוראות מהרופא. משול כחרס הנשבר, זה צד אחד של האדם. דע מאין באת, לאן אתה הולך, באת בטיפה סרוכה, וואי וואי, לאן אתה הולך, במקום עפר עם מוות ותולעה. זה צד אחד. צד שני, יש לבן אדם צלם אלוקים. התנערי מאפר קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי, נכון? מה, רב לך שבת באבק הבכה. קומי צאי מתוך האפך. עם ישראל צריך ללבוש בגדי המלכות, ותלבש אסתר מלכות. מרדכי מכריחים אותו ללבוש בגדי המלכות, להרכיב אותו לסוס, שים לו כבוד מלכים. כמו יוסף, נכון? תחלת וחור ועטרת זהב גדולה. למה? אתה אפר. אדם תחייתו באפר, סופו לאפר. אז למה אתה לובש בגדי תחלת והרגמם ותולעת שני? לא יודע מה. תכריך בוץ והרגמם. התשובה היא, יש לו תפקיד. הוא תפקיד, הוא צריך כעת ללכת לפני המלאכים, הוא צריך להציל את עם ישראל. אז אם החלק מהתפקיד זה להטרת זהב גדולה, ללבוש הטרת זהב גדולה. אם זה הדרך שבה ישמעו המילים שלו, אז הוא ילך גם עם תכריך בוץ והרגמן. זה הדרך... זה הדרך שאדם צריך להסתכל על החיים שלו. אני תפקידי בעולם זה להקים שכינתא מאפרא. כל השאר אל ולבולים. אין עוד מלבדו. זה העיקר. תפקידי הוא להקים שכינתא מאפרא.